ראובן, שמעון, לוי ויהודה, יששכר, זבולון ובנימין, דן ונפתלי, גד ואשר, ויהי כל עץ ערך יעקב 70 נפש, ויוסף היה במצרים, וימות יוסף וכל אחיו וכל הדור ההוא, בני ישראל פרעו וישרצו וירבו ויעצמו במאוד מאוד, ותמלא הארץ אותם, והיה קום מלך חדש על מצרים שלא ידע את יוסף. ויאמר אל עמו, הנה עם בני ישראל רע ועצו ממנו, אל נתחכם, אלא פן ירבה, ותקרנה מלחמה. נוסף גמור על שונאינו מלחמה בנו ועלה מן הארץ, ועשינו עליו שרים מסים, למען ענותו בסבלותיו, ויהי בנהר מספנות לפרות, פתאום את רמסס, כאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ, ויקוצו מפני בני ישראל. הם אומרים, פן ירבה, ורוח הקודש אומרת, כן ירבה. מה שאנחנו רבותיי צריכים קודם כל לשים לב, תקופה חדשה לעם ישראל. אחרי זוהר, תקופה טובה במצרים, אח לנו בבית המלך, יוסף הצדיק, הוא השליט על הארץ, הוא המשביר, מפרנס וזן ומחלקל, ומי יכול להתעסק עם עם ישראל? המלך זה משלהם, מי מתעסק איתה? אז כל זמן שיעקו יוסף הצדיק ואחיו ואבא שלו קיימים, הכל מצוין. אבל רבותיי, שנגיע התקופה של וימות יוסף וכל אחיו וכל הדור ההוא, התחילו הצרות, התחיל השיבוד הנורא, התחיל הזעזוע הגדול הזה רבותיי, השיבוד מצרים, זה אי אפשר לתאר בשכל. אי אפשר לתאר בשכל רבותיי את הסבל, את הצער, את השיבוד, את הרוע הזה של המצרים הללו, שהיו ממש מתעללים בעם ישראל. היו מצערים אותם, צער גדול ונורא. היו עושים להם עינויים שאי אפשר לתאר בשכל אנוש. הנה תראו פרשת שבוע שלנו מה כתוב בהמשך. ויהי בימים הרבים מהם, וימות מלך מצרים ויעניחו בני ישראל מן העבודה, ותעל שבעתם אל האלוהים. מה זה? מה כתוב בפסוק הזה? ויהי בימים הרבים מהם וימות מלך מצרים. נו ברוך השם, מזל טוב. ויעניחו בני ישראל מן העבודה? מה, בגלל שהוא מת אז הם נאנחים? מה, היום שהורידו את הארור הזה, ארור המן, ארורי, ארורי, אימח האסמו, אז מה, אנחנו נאנחים? איזה שמחה, איזה ססון, ברוך השם, אימח שמו, כן יובדו כל אויביך השם. אימח שמו, כלב ארור, לא, סליחה מהכלבים. אני לא אגיד כלב, באמת אני מתחרט. אסור להגיד כך, זה לא כלב. אבל זה פשוט מזעזע. רבותיי, פרעו מת, ועם ישראל נאנחים, תשמחו. ותעל שבעתם אל האלוהים. מה קרה? אומרים חז"ל, מה זה וימות מלך מצרים, הוא לא מת, נהיה מצורע, ומצורע חשוב כמת. ומה היה עושה? היה שוחט כל יום 300 תינוקות של יהודים. 150 בבוקר, מחצתו בבוקר, מחצתו בערב, ימח שמו. ראיתם פעם, להבדיל מיליוני הבדלות, ראיתם פעם, בטח כל אחד מכם, ברוך השם זכה לילדים ונכנס ל- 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 לחדר התינוקות בבית חולים, ראיתם תינוקות? כמה היה שם? 60, זה מלא. 100, וואו, רבותיי, ראית כמה זה? תחשבו על 300. ותחשבו שלוקחים, שוחטים, עושים אמבטיה של דם, והמנוול הזה נכנס לטבול בפנים כל יום להתרפות מצרעתו. כל יום. ויהי בימים הרבים ההם, וימות מלך מצרים, לעשה מצורע. ויעניחו בני ישראל. מה ההנחה? שוחטים להם את התינוקות. לא מספיק הילדים שזרקו לאור. כל הבן הילוד היורת השחרור וכל הבת החיון. אלא זורקים להם את הילדים, לוקחים את הילדים ושוחטים אותם. אי אפשר לתאר, רבותיי, את הצער של השיבוד. לכאורה ייאוש נורא. מה אתה יכול לעשות? תגיד לי. אתה הרי יודע גם שזה לא הולך להיגמר היום מחר. כי כולם יודעים שהשיבוד במצרים צריך להיות ועבדו ועינו אותם 400 שנה. השם יתברך עשה איתנו נס וחישב את הקץ, את ה-190 ונשאר רדו 210. אבל 210 זה קצת? אתם יודעים מה זה 210 שנים? מי יכול לשרוד רבותיי את המציאות העגומה והנוראה הזאת? להיות בתוך שיבוד כזה נורא? זה לא רק לעבוד בפרך שמפרך ושובר את הגוף. זה עינויי נפש. זה לראות תינוקות מושלכים. המדרש אומר שבמצרים היו לוקחים אישה לעבוד. מראה במסכת סוטה מביאה את זה. שהיו לוקחים אישה לעבוד בעבודה של איש, איש בעבודה של אישה. לוקחים אישה, נותנים לה להרבב את הטיט עם הרגליים שלה.
אומר המדרש, אישה בהיריון מערבבת את הטיט ברגליה, תינוק נופל בפנים ודורסים אותו בפנים. באמצע. וממשיכים לעבוד. אוי ואבוי למי שינסה להפסיק, שוברים את עצמותיו. בעם ישראל שהגיעו למעמד הר סיני, הגיעו לשם אנשים בלי רגליים, בלי ידיים, בלי אוזניים, בלי עיניים. מלא נכים, אבל הבית מתעצבן, מוריד לו יד, מוריד לו אוזן, מוריד לו אף, מוריד לו רגל, מוריד לו שני רגליים, מוריד לו שני ידיים, שני רגליים. אבל במעמד הר סיני התרפאו כולם, שנאמר, כולך יפה רעייתי ומומן בך. במעמד הר סיני הנס, כולם התרפאו. הסומים, הריברים התחילו לראות. חרשים התחילו לשמוע. מי שאין לו ידיים, פתאום יש לו שני ידיים. שני רגליים, פתאום עובד על הרגליים. חן על זה הדרך. אבל הם שמה, אם מלא מה שהם עברו. אי אפשר לתאר ולשאר, רבותיי, את, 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 את האימה שהייתה על האנשים אז. ובכל זאת, מה כתוב? וישימו עליו שרים מסים למען הנוטו בסבלותם, ואיבן הרים בסכנות לפרות פתאום את רעמסס, וכאשר יענו אותו כן ירבה וכן לפרוץ. אני אשאל אתכם שאלה, מי שמענים אותו, מי שמענים אותו הולך להביא ילדים? אני שומע אנשים היום, תכנון ילודה. שאוהדה, תכנון ילודה? לך לעזה ותבין מה זה תכנון ילודה. לכל אחד יש כמו שרצים, 700. הם לא עושים תכנון ילודה. אבל פה תכנון, מה זה תכנון ילודה? חכה עד שאני אביא את הילד הראשון, שיהיה לי כסף. אם יש ילד אחד, איך אני אביא את השני, מה יהיה איתו? מה, אני אביא ילד שיסבול? זה לא חוכמה להביא ילדים, צריך לדאוג להם, שיהיה לו חדר, שיהיה לו זה. איזה חוסר אמונה משווע. רבותיי, במצרים הוא יודע שהילד שלו נולד להיות עבד. הוא נולד לסבול, והוא מביא ילדים. אולי תגידו לי מה ההיגיון בזה? ולא רק ילדים. כל לידה הם משריצים, כמו דגים, שש. המדרש אומר תספור, בני ישראל פרו, וישרצו. וירבו, ויעצמו, במאוד, מאוד. כמה זה? שש. כל לידה, שש. אתם יודעים מה זה? 10 שנים שלך 60 ילד, אחי. אתה צריך לבנות בניין, לא לקנות דירה. אתם מבינים על מה אני מדבר? 60 ילד ב10 שנים? הלו, אחד בור... אתם יודעים מה זה אנשים שיש להם תאומים? הם יושנים בלילה? זה בוכה, הוא עונה לו. מה העניינים אחי? 3? השם יעזור. 4? אתם יודעים, פעם היה איזה מישהו הלך לבית חולים שאתה צריכה ללדת, אז הוא יושב שם בחוץ וממתין כמו ילד טוב, יש איתו עוד כמה אבות, 4 אבות נזיקין, השור, הבור, המבעים והעיר, כולם יושבים שם, טוב? בסדר? פתאום יוצא הרופא, מזל טוב אדוני, נולד לך תאומים, תודה רבה. איפה אתה גר? אומר לו, במעלה השניים. איזה יופי. יוצא אחר כך, הלו, אדוני, מזל טוב, נולד לך שמיניה. וואי, איזה קטע, אני בקריית שמונה. איזה יופי. פתאום רואים אחד בורח, אומר, מה יש לך? אומר, עזוב, אני גר במאה שערים. בואי, יגידו לו, נולד לך מאה, יביא עם רכבת, אני הולך הביתה. שש. אתם יודעים מה זה שש ילדים? כולם פותחים את פיהם כשאומרים את ההורה. מי יכול להחזיק מאמר? עכשיו, שהם בגיל שנה, כבר נולד לך עוד 6. עכשיו, שהם בוכים, זה כבר 12 בוכים. תגידו לי, בתוך מצב היום של שקט, שלווה, של ברוך השם, איזה בתים, אם אתה מראה לאנשי דור המדבר, או לאנשים של דור שלפני 150 שנה, את האיכות חיים של היום, מסתכלים עליך, וזה עשיר, איזה עשיר, בית עם שירותים. שירותים בבית? הגמרא אומרת, איזה הוא עשיר זה שיש לו בית הכיסא סמוך לשולחנו, זה נקרא בן אדם עשיר. יש לך בית כיסא? שירותים? פעם רבותיי בן אדם היה יוצא מהבית, תחשבו על זה. באמצע הלילה אתה צריך שירותים. כואב אותך הבטן? אתה יוצא לשדה. אתה מחפש בשטח מקום לשבת. 3 לפנות בוקר, אתה שומע, תגיד לי, אתה מסוגל לשבת או לא? על זה נאמר שב ואל תעשה עדיף. אתה יודע מה קורה לך? אתה מת. איך הם חיו? ספרו לי. עכשיו, היה להם נייר טואלט? טישו! מי שזוכר את הנייר טואלט שאנחנו היינו ילדים, זה היה נייר לטש. אתה יכול לשפשף את זה בתקיר? זה עובד. היום,
לילי, מימי, גיגי, תגיד לי מה את זה? איפה הדברים כאלה? עוד אצלנו זה הנחשב טוב. הם היו מקנחים, מי שיראה בשולחן ערוך, עם אבנים. הולך לשטח, לוקח חייבין, עם זה אתה מנקה את עצמך. מה? תגיד לי, באיזה... תראו לעצמכם שהגמרא אומרת, לא יקנח באבן שקינח בחברו. צריך להגיד הלכה כזאת. זאת אומרת שאנשים לא היו נגלים מכלום. תגיד לי, אתה יודע איך אתה חייב? שירותי, בידי, יש כאלה שלהם חימום, לוחץ על כפתור, מסתובב לו הנייר, תגיד לי, מה אתה רוצה עוד? מים חמים, מים קרים, יש לך סודה בתוך השירותים גם. איזה חיים יש שם, ספרו לי. לוחץ על כפתור, המים עוברים, אתם יודעים איזה סירחון, חוץ מכבוד המקום, מה זה היה בית כיסא בזמנם, שזה היה בור של בול קליעה, זה שם אתה נמצא, אתה מת. הריח, הזוהמה, זה מזעזע. היו מצויים שם עכברים. מה לא? לך, בוא נראה אותך צד שם בלילה. אתה היום מיליארדר. פותח ברז, יוצא מים. תגיד, אתה השתגעת? מאיפה שבית את זה? מקרר? תנור? גז? לך תביא עצים, תבעיר, תתחיל עכשיו להדליק אותם. לפעמים אנשים פחדים לעשות מנגל רק מה... וואי, עד שאני אדליק, וזו, אין לי כוח. זה היה ביום יום. כביסה? שמים במכונה לוחצים, טונג! איזה חמוד. ובתוך המכונה שגם מייבש כבר. זה יוצא כבר זה. היום יש מכונה מקפלת בגדים. סלק, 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 סלק. איזה יופי. אמרתי, עוד מעט יהיה מכונה, תאכיל אותך, תשכיב אותך, תקבור אותך. ואללה, לא נשאר כבר כלום לעשות, לא? פעם באוטו היית מרים חלון. מוריד. מזגן? היה מזגן חלון. מישהו זוכר את החלון המשולש הזה? מי היה עם מזגנים באוטו? מי היה עם מזגנים? רק אלה עם הפלארקים, עם הדוג'ים, מכוניות רגילות. מה? מזגן? היית מסתכל? החלון שלו סגורים, מזגן! עם משהו! היו קנים בו, איך יש לו מזגן? רבותיי, אנחנו לא מבינים היום את איכות החיים שלנו בלירה, לא מבינים בכלל. אתה לא מבין בכלל כמה טוב לך. אתה לא יודע. והיום הבן אדם מתפנק. יש לי 5 חדרים... ואני רוצה להביא ילד אחד. עכשיו, אני לא יודע, ילד אחד אני יכול, אבל ב5 חדרים, 2 ילדים? יש לי חדר פסנתר, חדר נעליים, חדר גרביים, חדר איגואנה, ויש חדר אחד לילד. רבותיי, כשאנחנו גדלנו, גדלנו בבית של 12 אחים ואחיות בדירת חדר וחצי. אני רוצה להגיד לכם, החיים הכי יפים שראיתי אי פעם, ותשאלו את כל מה שאתם רוצים, מהמבוגרים, אולי תגידו, עזוב, הוא אומר את זה כי הוא רוצה לנחם את עצמו. אתה יכול לחלום שהיום ילד יחווה את החיים שאנחנו חיינו בתור ילדים. לחלום חלומות. השכונה, החברה של הילדים בשכונה, המשחקי חברה שהיו למטה, היום ילד זה ליד מחשב ככה. זה ילד. זה ילד? זה בטטה. אנחנו היינו ילדים, יורדים, עולים על עצים, שחקים. מצאת החמה, צאת הנשמה. האם הייתה, השכנים מצועקים, שקט ב2-4! סתם לטפש לך. ההורים ב8 צועקים, תעלו הביתה! 5 דקות! עולים ב10. כולם למטה. רבותיי, החיים היו אחרת בעמק הבכה. היינו משחקים 3 מקלות. היה עונות של ג'ולות, עונות של גוגו. עם ילד, אתה אומר להם, גוגו? אתה מתכוון לחרצנים של משמש? חרצנים, אבוקה. תגיד לי, אתם בסדר? בואי לה, היה עולם. שיחקנו גוגוים, שיחקנו ג'ולות, שיחקנו שטחים, שיחקנו 3 מקלות, שיחקנו דודס, שיחקנו מדרחות, שיחקנו 7 אבנים, שיחקנו פורפר, אתם רוצים להתחיל לנות לכם? יכלה הזמן והם מה לא יכלו. וכולם היו משחקים, וכולם היו חיים, השכונה הייתה תוססת, ילדים, ראית? ילדים משחקים. איפה אתם רואים היום ילדים משחקים חוץ מבני ברק ובירושלים, איפה שיש חרדים? איפה שיש מחשבים, נגמרו הילדים. כולם דפדפים. וואו, איזה עולם. איזה עולם. רבותיי, היינו יושנים בחדר אחד. אני אומר לכם, אני תמיד אוהב לספר את זה. אני הייתי יושן עם אחי על מיטה אחת, ראש זנב, אני בצד הזה, והוא בצד השני. והאצבע של הרגל שלו בתוך האף שלי פה. אני עד עכשיו זוכר את הריח של הרגל שלו. עד עכשיו. עד עכשיו. אז אני אגיד לכם שבלעדיה לא הייתי נרדם בלילה. לא הייתי יכול להירדם אם אחי לא נמצא איתי. איפה הוא? אני לא יכול לישון. עד שהוא יבוא אני לא הולך לישון. היה חיבור. היום, מי נכנס לי לחדר? מי נגע לי בארון? מי פתח לי את הדלת? תגיד לי, מה אתם?
איפה האחדות שהייתה פעם? ספרו לי, אני רוצה לדעת. ילד היה לו אחדות עם האחים שלו, אהב אותם. אני רוצה לספר לכם עד כדי כך. הייתי ביחד עם אח שלי בכל דבר, שאפילו אם הייתי הולך לטייל או לאיזה משהו של הנאה, והוא לא היה איתי, הייתי מרגיש חסר. איי, הוא לא נמצא איתי. היה חסר לי. היום? אל תביא לי אותו! זה ללך לבד! איזה קודם הוא חודף אחריי, הוא היה בבית שילך, שיסתדר לבד. העולם השתנה לגמרי. והיום אנשים עושים חשבון עם כזה גודל בית, איפה לשים את הילדים? מה? רבותיי, כמה ילדים הביאו בקום המדינה אנשים בתוך פחונים? הממוצע היה בין 8-14. בפחונים קטנים. היום, ובלי שירותים בדירה, שירותים בחוץ, מטבח מן דחר שמה, אתם יודעים איך היה נראה מטבח? אתם לא רוצים לדעת. והיה מקום לילדים, והיה מקום לחיים, והיה מקום לחיוכים, והיה מקום לשכנים, והלב היה פתוח. היום, רבותיי, הלב נסגר ביחד עם הדלת. קלק, קלק, רב בריח. תר לי דור בחלונות. אם מישהו בא בחצר, מצלמות, מי זה? מה הגובה שלו? מה מספר הנעליים? שמן רזה. אל תפתחו לו את הדלת. שיחשוב שאין אף אחד בבית. איפה היו פעם חיים כאלה? איפה היה העולם? רבותיי, במצרים בני האדם נמצאים בשעבוד ומביאים כל שנה שש. הם לא הפסיקו. אבל זורקים לך את הילד ליאור, אבל שוחטים. אכפת לי. היה להם אמונה. רבותיי, הייתה אמונה, וכשיש אמונה, יש הכל. תדעו לכם, ברגע שהאדם איבד את האמונה שלו, איבד את החיים שלו. אתם רואים אנשים, היום אנשים מודאגים מפני המחר. מה יהיה מחר? יש לו חבילות של כסף, מה יהיה מחר? ואיך אני אסתדר? הוא דואג? שלמה המלך צועק, אל תצר צרת מחר, כי לא תדע מה ילד יום. מה אתה מבלבל את המחשב על מחר? תגיד את זה שאתה חי. פעם מישהו אמר לי, הרב, מה יהיה מחר? אמרתי לו, אל תדאג, אולי תמות בעזרת השם. אה, אתה אומר! אמרתי לו, מה? אולי תמות, אתה לא צריך לא אוכל, לא שתי, הרי אתה מתים אוכלים, מתים שותים. שמעת פעם, מת צועק, הלו, אני צמא. שקטים, לא מדברים, איזה בחורים, לא מדברים לשון הרע, לא רכים. לך לבית הגברות, תראה, כולם שכנים טובים, אין ריבי שכנים שם, אף אחד לא אומר, לקחת לי, הבאת לי, איזה צדיקים, והמח כולם צדיקים. מה קרה? מת! אמרתי לו, אולי תמות, ולא תצטרך כלום, אבל אתה מדבר ככה! אמרתי לו, אז מה? מה, בעזרת השם אני אחיה. אמרתי לו, מי אמר לך? מה, אני מאמין בשם שייתן לי לחיות. אמרתי לו, אם אתה מאמין בשם שתחיה, למה אתה לא מאמין שייתן לך אוכל? אתה מאמין שתחיה? אז תאמין שייתן לך אוכל. מאן דיעיב חיה, יעיב מזונה. תגיד, מי נותן לך את החיים? הוא. מי נותן מזון? גם הוא. אז אם הוא ייתן לך חיים, למה שהוא ייתן לך לאכול? מה, אני לא מבין. והאנשים היום מודאגים. ועכשיו חסרו את הרורי. מה יהיה הלילה? זהו. הם יקראו אותנו, הם... תגידו לי, אנשים, מה קרה לנו? אני לא מבין מה קרה לעם הזה. רבותיי, אנחנו עברנו דברים, עברנו יותר מכמה דברים בחיים שלנו ובהיסטוריה שלנו. אנחנו מפחדים מבני אדם? מיד ותראי מאנוש ימות ומבן אדם חציר ינתן, צועק הנביא. אני מפחד ממי? מאיזה טמבל? טיפש, מטופש, ראשו מלא קש, טמבלים... אנשים חדלי אישים, אפסים. ממי אני מפחד? אם אני ארים עיניים למעלה ואני אדע ממי לפחד. מי שמפחד מאחד לא פוחד מאף אחד. משה רבנו לא פחד מפרעו ולא פחד מעבדה, ולא פחד מנחשים ולא פחד מנמרים ולא פחד מדובים ולא מעריות. כי מי שירא מהקדוש ברוך הוא לא צריך לפחד מאף אחד. אבל מי שחסר לו אמונה באלוקים, מכל דבר הוא מפחד. מה יהיה? מה אני אוכל? מה אני אשתה? מה זה? וואו, יש מלחמה, בוא נקנה שישיות מים, בוא נקנה זה, בוא נקנה זה. הוא קונה טונה, הוא קונה 8,000 נייר טואלט. תגיד לי, מה אתה הולך לצבוע בשירותים? לא הבנתי. תמיד במלחמות נייר טואלט נעלם מהמדפים. לא הבנתי, מה שוכבים על נייר טואלט בפצצות? מה הקטע? אולי מגינים מכדורים? לא הבנתי את השיגונות הללו.
חברים, להפסיק להיות משוגעים. עם ישראל היו במצרים, לא פחדו מכלום. ויאמן העם, אתם יודעים, בתוך התופת הזאת הם האמינו בשם. הם צעקו לשם. והם קיבלו גאולה. אבותיי, כי מצאתך מארץ מצרים הרינו נפלאות, אומרים חז"ל במסכת ברכות, שעתיד הקדוש ברוך הוא לעשות עם עם ישראל ניסים גדולים בגאולה העתידית. עכשיו, אנחנו נמצאים בה, רבותיי, יותר מהניסים שהיו במצרים. ועד כדי כך שהניסים יהיו גדולים בגאולה העתידית, אומרים חז"ל, שישכחו הניסים שהיו במצרים. אנשים כבר לא ידברו עליהם מרוב שהם יהיו קטנים ליד הניסים הגדולים שעתידים לעשות לנו. ממי אני צריך לפחד בדיוק? אני רוצה לדעת. מטמבל כזה או מטמבל אחר? מה יאמר העולם ומה יאמר ההוא? אולי מה יאמר בגץ? מה שבגץ יגיד, ידעתי כבר מראש. זה כל כך יפה. אתם יודעים, רוצים לעשות רפורמה בבית המשפט, אז הבגץ בודק אם זה אפשרי. אתם יודעים, תארו לעצמכם, עכשיו אני בא לבית המשפט, השופט אומר לי, תשמע, אתה חייב 100,000 דולר. חכה שנייה, אני אבדוק את זה ואני אגיד לך מה אני פוסק. אני פוסק שאני פטור. זה בדיוק אותו דבר. הם פוסקים שהם בסדר. ואי אפשר לשפוט אותם. מה? וואי וואי וואי, באיזה מצב אנחנו נמצאים. איזה מצב, איזה חושך ענן וערפל. איזה חושך ענן וערפל. איך אנחנו נשלטים בידי ערב רב. בידי אנשים חדלי אישים. אנשים בלי טיפת עירת שמיים. שונאי השם, שונאי תורה, שונאי עם ישראל. אוהבי חמאס. אוהבי ג'יהאד, אוהבי ג'הנם. כל משפט שיהיה לבעד ערבים, הם יהיו בעדם. מתנחלים יהיו נגדם. הכל הפוך, הכל הפוך. אבל זה הגלות שלנו הפעם. פעם הגלות הייתה בידי גויים, והיום הגלות בידי אנשים שכביכול נראים יהודים, והזוהר הקדוש אומר שבזמן המשיח שליטו בעם ישראל נגע רע. נגע רע. אלה אנשים, אומר הזוהר הקדוש, רעים וחטאים שעשו לעם ישראל צרות, צרורות. אנחנו נמצאים בתוך זה. לא יעזור לאף אחד שום דבר. השם ישליט אותם. כמו שישליט את ישמעאל, עד, כמו שרש"י אומר, למה נקרא שמו ישמעאל? שבימים האחרונים הם כל כך יציקו לישראל, שעם ישראל יצעק לשם וישמע אל צעקתם. אז אנחנו נמצאים בתוך הקלחת הגדולה הזאת, ואל תחשבו שזה לבד, השם ישליט אותם עלינו, את הבגץ האלה, ואת השמאל הזה, ואת האלה מסביב. מה השם מבקש מאיתנו, אני שואל? מה השם מחיכה שיהיה במצרים? ויצעקו בני ישראל אל השם. לצעוק אל השם. לצעוק לקדוש ברוך הוא ולומר לו, אבא, די. יעקב אבינו אומר לבנים שהם יורדים למצרים, ואל שדי ייתן לכם רחמים וישלח לכם את אחיכם אחר. אומר רש"י, שדי, מי שאמר לעולמו די, יאמר לצרותי די. אנחנו צריכים תפילה, אנחנו צריכים זעקה, אנחנו צריכים מעשים טובים, אנחנו צריכים אחדות. אתם יודעים, אני חושב על זה ואני מזדעזע. זה קורע אותי לחתיכות לשמוע, אני חושב שלכל אחד זה קורה, על חיילים שנהרגים. אתם יודעים מה הכי כואב? לשמוע לפחות 40-30%, 40% זה דוץ. בזמן האחרון, אנחנו הורגים את עצמנו. זה רומז משהו? בטח, על חוסר אחדות. איך הורגך? לא שהם חס ושלום כיוונו לזה, בר מינן. אני חושב שהכי מסכן זה החייל שהרג, לא זה שנהרג. איזה חיים יש לו אחר כך, מסכן? מסכן, איך הוא הולך עם זה? איך הוא יכול להישאר שפוי? שהוא יודע שהוא הרג איזה חייל מהקבוצה שלו, אני לא יודע ממי. מי יכול להישאר שפוי אחרי דבר כזה? כל זה למה קורה? האחדות בינינו, הם מנסים לקרוע את העם. הם מנסים לגזור את העם לגזרים ולעשות פה מלחמת אחים כמו שהם עשו יפה מאוד בשנה שעברה. אבל לנו אסור לתת להם את הדבר הזה. אנחנו צריכים להיות דבוקים בתורה, ויאמינו באדוני ובמשה עבדו, להיות דבוקים בתורה, להיות דבוקים בגדולי הדור, דבוקים בקדוש ברוך הוא, ולדעת. אין עוד בלבדו. יש רק אחד שיכול לעזור לנו במצב הנורא הזה. וזה הבורא ידברה. ולעשות מעשים של אמונה. לא עושים חישוב ילודה, חישוב בלפולי מוח.
אתה תחיה עם הקדוש ברוך הוא, תאמין בקדוש ברוך הוא, תלך עם הקדוש ברוך הוא ותראה שכל קובך לא יבושו, לא יקל מו כל החוסים בך. ככה אנחנו אומרים בפורים. אין דבר כזה בעולם רבותיי, שמישהו ילך יד ביד עם הקדוש ברוך הוא והשם יאכזב אותו. אין דבר כזה. לא היה ולא נברא. לחיות עם אמונה. לחיות עם אמונה זה לא להגיד אני מאמין. זה לפעול לפי האמונה האמיתית. זה לעשות מעשים לפי אמונה. זה לשמור את השבת כמו שצריך. איך אפשר לשמור את השבת כמו שצריך אם לא תלמד הלכות שבת? איך? יש לך ספר מלאכת יוסף כל כך נפלא, פשוט בשפה עממית, קח אותו, תלמד בו. תלמד את בני ביתך שידעו מה זה שבת, מה היא שמירת שבת. שכאלה שמירת שבת אצלם מסתכם בלא להדליק קור, לא להדליק טלוויזיה, לא להדליק זה, לא להדליק זה, לא לנסוע באוטו, להרים טלפון, יופי. זהו. כל הספרים הללו נכתבו על זה. הררים התלויים בשערה. פיפס בהלכה. שינוי קטן משנה את ההלכה מאסור למותר, ממותר לאסור. לא תלמד, לא תדע. ותעבור על איסורים חמורים. אבל אשרי אותו אדם, אשרי אנוש יעשה זאת ובן אדם יחזיק בה. שומר שבת מחללו ושומר ידו מעשות כל רע, דרושים חזל. אשרי אדם יעשה זאת, אשרי אנוש יעשה זאת ובן אדם יחזיק בה. מי זה אנוש? שומרים חזל, אפילו עבד אדם עבודה זרה כדור אנוש. ושמר שבת כי הלכתה מוחלין לו. מה כתוב בהמשך? שומר שבת מחללו, שומר שבת מחללו. לא תקרא מחללו אלא מחללו. מחול לו, מוחלים לו עוונותיו. השבת זה מחילת עוונות. יום שבת, שהאדם הראשון עשה תשובה, מה אמר? מזמור, שיר ליום השבת. שבת היא תשובה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אני יהודי. אני בן של מלך. יש לי זכות לשמור שבת. לא אני חייב. לא, אתה לא חייב. יש לך את הזכות לשמור שבת. כי תדע לך, גוי אסור לו לשמור שבת. כי גוי ששבת חייב מיתה. אם גוי עכשיו שומר, אתם יודעים, היה פעם אצל הרב שך בישיבה, מרן הרב שך עליו השלום, הצדיק הקדוש הזה, ראש ישיבת פונוביץ', שהיה מלאך אלוקים. היה אצלו בישיבה בחור שלמד בישיבה, ופתאום הוא מגלה, במשך השבוע נודע לו שהוא בכלל גוי. אמא שלו גויה. אם אמא שלו גויה, הוא גוי. היוצא מן התמה, תמה. אבא לא משחק. אבא יהודי עם הגוי, הילד גוי. ערבי בעזה, נשוי עם יהודי, הבן שלו יהודי. אתם יודעים כמה מחבלים יש, הם לא יודעים שהם יהודים? הוא מחבל, הוא יהודי. אמא שלו יהודי, הוא יהודי. הוא לא יודע. הוא לא יודע בכלל, אין לו מושג. אז הוא בא, הוא לא יודע מה לעשות. הגיע שבת, ככה לפני שבת נתגייס לרב שלך, אומר לו הרב, הוא גילה שהוא גוי. אני רוצה להתגייר, אבל עדיין לא התגיירתי, מה אני עושה? אמר לו, השבת הזאת אתה חייב לחלל שבת, אתה מדליק סיגריה בשבת. כי אם אתה תשמור שבת, אתה חייב מיתה. הוא גוי, הוא חייב לחלל שבת. אסור לגוי, ולא נתתו השם אלוקנו לגויי הארצות, ולא נחלתו מנקנו לעובדי אלילים. גם במנוחתו לא ישכנו לערלים, כי לעמך ישראל נתתו באהבה לזרע כמו שבן בחרת. רק יהודי יכול לשמור שבת. אז יש לך זכות לשמור שבת. מוחמד יגיד, וואלה, אני רוצה לשמור שבת. איך לעצסין? איזה שבת יהיה מדרוב? אין שבת. אין, אתה לא קשור לסיפור הזה. אז אנחנו צריכים לדעת שיש לנו את הזכות לשמור שבת. מוחמד יכול להניח תפילין? מה, הוא יכול לנענע לולב? צריך לנענע אותו. אין נענע. נענע את המוח שלא צריך. זה צריכים לדעת, כל אחד, יש לך זכות להיות יהודי ולקיים את מצוותיו של השם יתברך. זה מה שמגן עלינו. כמו שאמרתי לך, מה שהגמרא אומרת, מסכת שבת, למה ישראל נמשלו ליונה? יונה נחפה בכסף ועברותיה ברקרק חרוץ, כך נאמר על עם ישראל. למה נמשלו ישראל ליונה? מה יונה הזו, כנפיה מגינות עליה. כך ישראל, מצוות מגינות עליהן. המצוות זה כמו כנפיים, מרימים אותך מעל הקרקע, מצילות אותך מהאויבים. היונה הזאת היא רכה, יונה בצב ומנוח. היונה היא הרכה, מה היא יכולה לעשות? יקפוץ עליה חתול, יטרוף אותה. מה היא תעשה? תעשה לו הוא. מה היא תעשה לו? אין הכלים. מה היא תעשה לו מציפורניים ככה? זה חתול. מי שלא יודע, רבותיי, עשו בדיקה בעולם. התורף מספר אחד בעולם, הכי הכי זריז והכי תורף מהיר, הכי מכולם זה חתול. יותר מהראיות, יותר מנמרים, מספר אחד בעולם. אני רוצה להגיד לכם, נס שהקדוש ברוך הוא, שעשה את החתול פחדן בבני אדם. אם לא, הוא היה קורע בן אדם. חתול? שלא נדע.
חתול פוחד מכלב, אבל אם הוא לא יפחד מכלב, הוא מזהים עם גורים, היא קורעת את הכלב. חתול זה חיה מטורפת, הוא זריז ומהיר והחלטי ותוקפני, ומה שאתם רוצים יש מחתול. אז לדעת, כשאני מדבר רבותיי על מציאות של, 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 של אדם, שאתה קיבלת שכל, שאתה קיבלת עוצמות מהקדוש ברוך הוא, לא סתם שכל רגיל של גוי. כל העולם יודע שישראל, עם ישראל זה העם הכי חכם בעולם. אין עם חכם ונבון כמוך, אין כמו עם ישראל, העם הכי חכם בעולם. זה החוכמה, כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים. כולם יודעים, כל פרסי הנובל בעולם הראשונים תמיד ישראל. אין, למה? למה? מאיפה זה בא? מה, בגלל שהוא יהודי? מה זה? כי לעם ישראל יש נשמה, והנשמה משכנה במוח. אתה יש לך נשמה? זה משהו אחר לגמרי. ועם ישראל קיבלו שכל לא סתם, כי הם צריכים לעסוק בתורה. בשביל תורה צריך שכל טוב. אז כל אחד צריך לדעת, אלו, מה אני שווה? מה המצוות שוות? המצוות מגנות עליי. תראה את החתול הזה, בשנייה יטרוף את היונה. נו, מה יכולה להתגונן נגדו? אתה יודע מה הכוח שלה? כנפיים. היא עולה באוויר, ואז עושה לחתול מנמל. מה אתה יכול לעשות? כלום. לא, היא קפוץ לאוויר? אין לו כנפיים. מה אני יכול להתגונן? תעלה לאוויר, אח שלי. תעלה לאוויר. יכולים להעביר? עושים מצוות, ואז הסונים נשארים למטה, ואתה עולה למעלה. זה הניצחון שלנו. כך אנחנו משביטים אויב מקרב הארץ. עם ישראל ומצרים, רבותיי, לא ניסו להילחם בכלום. הם ידעו שהשיבוד הזה נכפה עליהם מלמעלה. הם ידעו שהמלחמה האמיתית שלהם היא אחת. תפילה. בחרבי ובקשתי, בצלותי ובאותי, להתפלל, לצעוק אל השם, ויאמן העם. חיו באמונה. בעיקר האמונה הייתה אצל הנשים דווקא, בזכות נשים צדקניות נגלו אבותינו במצרים. תדעו לכם, הכל זה האישה. אדם שיש לו אישה עם יראת שמיים, עם אהבת השם, שזה תדעו לכם כמה חשוב שנשים באות לשיעור. ואני כואב על זה מאוד שנשים חסרות. תדעו לכם. אתם זוכרים את תקופות שהיה פה מפוצץ, יושבים עד בחוץ. וזה דבר חיסרון גדול. תדעו לכם, למה אישה אחת מחזירה את הבא שלה ואת כל המשפחה בתשובה ברגע. ככה. לאישה יש כוח. ככה המדרש אומר, הכל, ככה במדרש בתנחומה, בראשית, הוא כותב, הכל תלוי באישה. אומר המדרש, מעשה בצדיק אחד, חסיד אחד שהתחתן עם רשעת ונעשה רשע. מעשה ברשע אחד שהתחתן עם צדקת ונעשה צדיק. הלמדת שהכל מן האישה. הכל הוא מתחיל ונגמר שם. אשת חיל, מי ימצא ועמק נמחה, בטח בלב ועליו שלא יפסה. זה סוד. לאישה יש כוח. אישה יכולה להפוך את העולם. וזה דבר גדול. לכן, אם אדם מחזק את אשתו, ידע לעצמו שבסופו של דבר היא תחזק אותו. אבל אם אדם מתחזק ומשאיר את אשתו מאחורה, הוא בצרות. כמו שבמצרים, בזכות נשים צדקיות, נשים נגלו ואבותינו במצרים, היום יש בעוונות הרבים כאלה, אני לא אומר כולם, אבל יש כאלה, שבזכותם, במרכאות כפולות, הבעלים שלהם גויים. היא מורידה אותו לשאול תחתית. רוצה ללכת לשיעור תורה, היא תשבור לו את הראש. אתה תתקרב לדתיים, אני אשבור לך את העצמות. לא נותנת ללכת לבית כנסת, לא להניח תפילין, לא כלום. יש כאלה לצערי. הכל מתחיל שם. אז אדם צריך לדעת לחזק את הבית שלו. לחזק את הבית שלו. לחזק את השורשים שלו. שבת, שירי שבת, דברי תורה, סיפורי צדיקים. לחזק את הלבבות, ללמד. את המשפחה, מה זה תורה, מה זה יראת שמיים, מה זה שבת, מה מעלת השבת, מה מעלת המצוות, מה מעלת היהודי, כמה צריך להיות בחיות באמונה בשם, לספר להם על יציאת מצרים, מהו כל ליל הסדר, מה כל מטרתו של ליל הסדר, והגדת לבינך ביום ההוא למור, בעבור זה עשה השם ליציאת מצרים, והיה לך לא תלת, כל המטרה של ליל הסדר זה והגדת לבינך, בעבור, מה כתוב שם? בוא אל פרו כי אני אכבדתי את ליבו ואת לבב אדם על מה שאיתי אותו תלה בקרבו ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים אותה ששמתי בה וידעתם כי אני אדוני. זה היסוד. למה? בוא תלויה כל האמונה. יסוד היסודות שלנו בעם ישראל זה ביציאת מצרים. שימו לב, קידוש זכר ליציאת מצרים. תפילין זה זכר יציאת מצרים. ציצית זה כל מצווה. שבת זכר יציאת מצרים. הכל זכר יציאת מצרים. זה היסוד היסודות של עם ישראל. איך מתחיל עשרת הדיברות? אני אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. מבית עבדים, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי.
שואל הרמב"ן, אני השם אלוקיך, אשר בראתי שמיים וארץ. זה הרבה יותר פשוט. סיירו מצרים. אני בראתי אותך. בראתי אותך, בראתי את אמא שלך ואת אמא שלך. בסדר? עד חווה. ואת אבא שלך, עד אדם הראשון. מה אתה רוצה יותר מזה? אני בראתי את השמש, את הירח, את הכוכבים, אני כאן בעל הבית, תעשה מה שאני אומר, אם לא אני אכווץ אותך. על הכיפה. כפה אני אמר כגיגית. אני השם אלוקיך אשר הוצאת ממצרים. זה אתה, נעים מאוד. אבל היה חזק. הסרט המכות, הסרט הזה היה חזק. איזה סרט, ריבונו של העולם. מה? זה העניין? ספרו לי, אני לא מצליח להבין. שואל הרמב"ן, שאלה קשה. מה זה אשר הוצאת לך? תגיד, אשר בשני אשר הוצאת לך, שבראתי שמיים וארץ. אומר הרמב"ן, בראתי שמיים וארץ, זה לא מדבר לאנשים. מאיפה אני יודע שבראת שמיים וארץ? במצרים אני עשיתי כאלה מכות במצרים שאתה ראית שאני שולט בכל כי אני בראתי את הכל. דרך יציאת מצרים רואים את כל הבריאה כולה. דם, צפרדע, קינים, ערוב, בכל הקדוש ברוך הוא שולט. בים, בימים ובכל המימות שבעולם. צפרדעים באלה שחיים בתוך המים. קינים ביצורים ולו הקטנים ביותר עד שאמרו החרטומים אצבע אלוהים. ערוב, כל החיות שאתה מכיר. דבר בחיות של בני האש, בחיות של בעלי החיים. כל שולט בהם יהיו בריאים, יהיו חולים, ימותו, הוא שולט בחיים שלהם. שכין! הגוף שלך בריא? זה לא מובן מאליו. שנייה אחת עושה אותו שכין, הבעבועות, כל בועה, בועה שלי. זה כמו בועות של טמפו. אומרים כל בועה, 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 בועה. אבל זה היה קטן זה, שם כל בועה, שיהיו חזוניש. זה עשתה. שבועה, המצרים היו הולכים, היה להם בועות כאלה על הגוף, אתם לא רוצים לדעת מה כתוב במדרש. זה אנשים מתגרדים, מתפוצצים להם בועות של מים ונשפח להם. אתם לא רוצים לתאר את זה, נכון? קרה לכם פעם שנשפח לכם, שלא יקרה לכם, שנשפח לך איזה משהו רותח ויגדל לך כזה בועה? שכין פורח הבעבועות זה כאלה, אבל לא קטנים. כל אחד כמו אבטיח. אתם ניסיתם פעם לפוצץ את זה כמה זה שורף? אדם מתגרד, הוא לא יכול, וזה מתפוצץ, וזה נשפח, וזה שורף! הקדוש ברוך הוא שולט בגוף שלך, אח שלי. כן. ברד? גשם לא יורד לבד. שהשם רוצה יורד מים, שרוצה יורד גם בלוקים. אתם יודעים מה ירד במצרים? בלוקים. בלוקים של קרח, ובפנים אש. מישהו ראה פעם מים ואש משמשים ביחד? כן. אש מתלקחת בתוך הברד, והיה עושה פיצוצים. מה שירו על הזרורי, הרורי הזה היום, זה לא בדיחה מה שירד במצרים. רבותיי, פצצות? בבם, יש לזה עדף, זה מרסק אנשים. זה היה מכת ברד במצרים. כשאני רוצה ירד מים, כשאני רוצה ירד טל, כשאני רוצה ירד אבק, כשאני רוצה ירד גם בלוקים מהשמיים. הכל בידיים שלי. וכשהשם רצה, הוא עצר את הברד הזה באמצע השמיים. כך כתוב. השם עצר אותו ושמר אותו בשביל אחר כך. והיא כאשם יורדים במעלות בית חורון, השם הוריד עליהם אבנים מן השמיים. חזל אומרים, איפה? שמר אותם ממצרים בשבילהם. רגע, מאגרת? יש לך עוד תפקיד אחר כך. תעמוד פה, תחכה. אני אגיד לך מתי עוד פעם. הרבה! או, יש לך תבואה, אני בניתי, אני זרעתי. אנחנו הקוצרים, אנחנו השוטלים, אנחנו... שהשם רוצה לשתול אותך גם. שנייה אחת מגיע הרבה, אתה מתגאה, תראה כמה תבואה יש לי, 3 שניות אין כלום. מי שלא מבין מה זה הרבה, כדאי לו גם לא להבין. רבותיי, איזה יצור, יש לו תאבון, זה, הוא אוכל כמו מכונת תפירה. בסדר, בוא נגדיר את זה ככה. שמעתם פעם דגה פירניה? אתם יודעים איך הם אוכלים? הם רק אוכלים. נפל פיל לתוך מים, שיש שם דגה פירניה, רבותיי, 10 דקות נשאר שלד. פיל, 5 טון, פיל אפריקני, 5 טון, 10 דקות נשאר שלד. לך דבר איתם. שנייה, חבר'ה, רגע! רגע, הם הגיעו, הם עובדים. הם לא מתבטלים, יש להם מוסר עבודה חזק מאוד. כשמגיע הרבה רבותיי, הוא לא נח. הוא מתחיל לעבוד, הוא פשוט אוכל. אני ראיתי רבותיי סרטון של שטח, לפני הרבה, 10 דקות אחרי הרבה. אתה רואה, הכל ירוק, מפוצץ! רבותיי, אחרי זה אתה רואה כאילו היה פה אטום לירושימה ונגסקי, אין כלום. הכל נראה יבש, מת, הם פירקו הכל ופשוט נוסעים הלאה בדרך לעוד לקוח מרוצה.
אתם מבינים על מה אני מדבר? שכין! ברד! שכין! ברד! הרבה! חושך! השם שולט במאורות. לא כמו נמרוד המטומטם שאמר אני אלוהים. הוא אמר להם אני אלוהים. אמר לו אברהם, אוקיי, אלוהים שלי, רציתי שתדע. חלום שחלמתי בלילה בא מתחלמתי שאתה אלוהים. תגיד לי, אתה אלוהים? אוקיי, תוריד לי בבקשה גשם. גשם, אבל עכשיו קיץ. לא משנה, תן איזה כוס מים עד. תעשה לי רוח, תראה רוח, אתה עושה הרבה רוח, אבל קצת רוח, אתה יכול? אתה יודע מה, עכשיו לילה תעשה יום. נמרוד. אמר לו, אתה מטומטם, ואתה רוצה לעשות את כולם מטומטמים, ואני לא מטומטם, ללכת אחרי מטומטם. הבנת? אני מאמין רק באלוקים, ועכשיו תעשה מה שאתה רוצה. אני אזרוק אותך לאש! מה זה קשור לשאלה ששאלתי? זה התשובה של כל הרשעים. אם אין לו מה לענות, אני ארוג אותך! לא הבנתי, זה תשובה? שאלתי שאלה, מה התשובה? אני ארוג אותך! זה מטומטם אתה. וכי יש לך לענות, אתה רוצה להרוג אותי? זה הייתה תמיד אצל, השיטה אצל הגויים. סיפרתי לכם הרבה פעמים, הגמרא במסכת עבודה זרה מספרת על קטיע בר שלום. מי זה הקטיע בר שלום? אומרת הגמרא, היה אחד גוי, קראו לו קטיע בר שלום. מה היה? המלך ישב עם העבדים שלו ויחד קטיע בר שלום יושב ביניהם. ואמר להם, תגידו לי, אדם שיש לו מכה ברגלו, יניחנה וימות, או יחתכנה ויוציאנה ויחיה. אמרו לו, יסלקנה ויחיה. זאת אומרת, אדם יש לו פצע ברגל, מה, ישיר אותו או יוריד אותו? אמרו לו, יוריד אותו. אומר רש"י, למה התכוון לומר להם? יש לי מכה ברגל, עם מה חיי שמו, מכה בעיניים שלו. מה זה המכה ברגל? עם ישראל עומדים לו כמו קוץ בעיניים. להשאיר אותם או להוריד אותם? אמרו לו, תוריד אותם. קטיע בר שלום הוא גוי. אומרים את האצבע, אומר אדוני המלך, מחילה, יערת ביניים, בבקשה קטיע. אדוני המלך, ברם, אבל, כן, אני מבין שאתה רוצה להוריד את היהודים, אבל תדע לך שזה בעייתי מאוד. אמרו לו, למה? הוא אומר, תראה, לא יכלת לו, אתה לא יכול עליהם. למה? אני לא מספיק חזק? אתה חזק. אבל יש פסוק שכתוב בו, כי כארבע ארוחות פרסתי אתכם, אמר אדוני. לא כתוב בארבע, כארבע. מה זה כארבע? כמה ארוחות יש לעולם? ארבע, צפון, דרום, מזרח, מערב. יש מצב שהעולם יהיה עם שלוש ארוחות? צפון, דרום, מזרח, מערב לא יהיה. יש דבר כזה? לא. יש מצב שהעולם יהיה דרום, צפון, מזרח, ובלי מערב, מערב, בלי מזרח, מזרח, בלי צפון, צפון, בלי דרום, לא יכול להיות, נכון? אמר לו, בשביל זה כתוב כארבע ארוחות. כמו שאי אפשר לעולם בלי ארבע ארוחות, אי אפשר לעולם בלי ישראל. אז אם אתה תנסה להוריד אותם, לא תצליח, ואתה תיעלם. זה אחד. שניים, גם נאמר אם תצליח. גם אם נאמר אם תצליח. יקראו לך מלך קטוע. כי עד עכשיו שלטת נגיד על 50 אומות, יהיה לך עם חסר אחד, יהיה 49. אז יקראו לך מלך קטוע. אז חבל, אדוני, אני אחסור אותך, לא. אל תעסק איתם. שמעתם? בזמנם אתה יכול לבוא למלך גוי עם טענה מפסוק. היום תבוא לממשלה. חבר'ה, תראו, זה בעייתי, כי כתוב בפסוק. מה? אנחנו חוץ לפסוקו של יום לא מכירים כלום. מה אתה מקשקש? פסוקים אתה? ידוס? לך, לך, לך. מלך מקבל ממה שהוא אמר, ואמר לו, אתה צודק. אמר לו, ניצחת, צדקת, ברם, אבל תדע לך, כל מן דנצח למלכה שדינן ללקבוניה חלילה. תדע לך, מי שמנצח את המלך בביקוח, הורגים אותו. אתה צריך ללכת לכבשן, יש מחלוקת שתי דעות מה זה קבוניה חלילה, או שזה בית מלא עפר, שמים אותו בפנים שימות מרעב, או שזרקו אותו לכבשן האש. אני לא מבין, מה, בגלל שאמרתי משהו נכון אני אמור למות? אבל זה גוי. ניצחת אותי, אני לא מסוגל לראות את הפרצוף שלך, עוף מפה. אתה צודק, אבל תמות. לא הבנתי מה הקטע. אברהם צודק, הוא לא יכול לעשות חושך ולא אור, לא גשם ולא רוח, הוא לא יכול לעשות כלום. אז אני ארוג אותך. אז אתה ארוג אותי. אז הוא הכין כבשן האש וזרק אותו בפנים, ואברהם עושה לנו בפנים ככה. טמבל. מישהי, זה אלוקים אמיתי, סתכל. אני בתוך אש ואני חי. ואתה אהבל מחוץ לאש ומת. כי רשעים בחיים קוראים מתים. תפלנו וצ'ק, אתה יודע מה זה? תראה אותי, איפה האלוקים שם אותי? מדורה של אש, אני מסתובב בפנים, בתוך, השם עשה לו בפנים בוסטן, אתה יודע מה זה בוסטן? פרדס! עם תפוזים, אשכוליות,
אימן גויים, הוא מסתובב, או שענה, או שענה, אברהם מסתובב, נענה על אולב, והוא רותח! וכולם יורקים על נמרון, וכולם מאמינים באלוקי אברהם. אני השם אלוקיך אשר הוצאתיך מאור כסדים, אור זה אש. זה אברהם אבינו. במי אני אאמין? בטמבל? מה, מי שמנצח את המלך, אז אין לך מה לענות, אז אתה הורג? זו התשובה של גוי, אני אהרוג אותך. אם כבר סיפרתי את הסיפור על קדיה בר שלום, אני אספר עד הסוף. אז הגמרא מספרת שלקחו אותו באמת להריגה. בדרך שהוא הלך, תראו גויים, תראו גויים הבינו, גויים, תסתכלו, גויים של פעם, אחים שלי, גויים! מה היא צועקת לו מלכה אחת, גויה, מטרונה, אישה חשובה, אישה עשירה, גויה. קטיה, קטיה. ויילה להספינתא דאזלה בלא מכסה. אוי לה לאותה ספינה שהולכת ולא שילמה את המכס. אתם יודעים, אם ספינה, בזמנה, מנוסעים 6 חודשים בים. זה לא כמו היום. ספינות זה סכנות, יכול למות, לא לחזור הביתה בכלל, יכול 6 חודשים להיות בים. אין מטוסים, חצי שעה באילת, שעתיים בזה, אין דברים כאלה. אתה צריך לנסוע בים, אתה נוסע בים, לקחת כל הסכנות, כל הסיכונים שיש. אם ספינה הייתה נוסעת 6 חודשים, והגיעה לארץ שהיא הייתה צריכה להגיע לאותה ארץ, היא צריכה להגיע למשל לאיטליה, וקלטו שיש שם מישהו שלא שילם את המכס, מחזירים אותו חזרה. מחזירים אותו חזרה, מה היא אומרת לו? יראה, אם לא שילמת את המכס, מה שווה שאתה מת בגלל יהודים? מילא היית משלם את המכס. אומרה שיהיה זה מכס, אתה לא מהול. אין לך ברית. אתם יודעים מה עושה? אומרת, אמרה, נפל הרש אורלתה, הוא בעצמו לקח את עצמו, ועשה לעצמו ברית מילה, חתך, וצעק לה, שילמתי את המכס. אומרת הגמרא, זרקו אותו לכבשן האש, ויצתה בת קול ואמרה, קטיע בר שלום, מוכן ומזומן לחיי העולם הבא. בואו תפתחו את האוזניים ואת העיניים קצת להבין. העולם הזה לא מתחיל פה ונגמר פה, אמנם מתחיל פה. אבל הוא לא נגמר פה, פה זה רק פרוסדור בפני העולם הבא. יש המשך אח שלי, כאן זה רק היומן, שם למעלה. זה חיים האמיתיים, חיי הנצח. אשרי הגבר, אשרי אותו איש, שבאמת יבין את התכלית שלו בעולם הזה. יבין שצריך לבטוח בהשם, ברוך הגבר אשר יפתח באדוני, והיה אדוני מבטחו. אשרי אותו אדם שידע, אין בעולם הזה כלום חוץ מהבורא. אחים שלי, אני אומר לכם, אין אדם מאושר ורגוע ושלב יותר ממי שחי באמונה וביטחון במי שאמר והיה העולם. אין, אל תחפשו כי אין. אין אנשים בריאים נפשית יותר מהמאמינים באלוקים. אנשים היום חולי נפש. אתם יודעים כמה אנשים שאתם מדברים, אתם רגיל, אתם לא יודע שהוא בכלל לוקח כדורים, רוקסט, פרוקסט, ברוגזיטו, לא יודע איזה שמות יש להם, ציפרלקס, כל מיני כדורים, הוא מדבר איתך כאחד האדם, אתה לא יודע שהוא על כדור. לא שאני חס ושלום צוחק עליהם, אסור לצחוק על אף אחד, זה כדור ככל דבר. אבל למה הוא הגיע למצב הזה? הוא רואה כל היום חדשות, זה מת, זה קפץ, מסתכל בפנים, הוא רואה מה קרה בשביעי באוקטובר, תגיד, אתה חולה, אתה רוצה למות? אבל אתה עם מחלות נפש, אתה ככה עם מחלות גוף. מי שחי באמונה לא מעניין אותי, לא רוצה לדעת, אני יודע רק דבר אחד שאני צריך להתפלל והמצב הוא לא פשוט. אני יכול לשמוע כך קצת מלמעלה כדי להתעדכן ובשביל להתפלל ולדעת מה קורה. אבל להתערבב בתוך השטויות הללו. מה אני צריך צרות, מחלות? למה? אני צריך להאמין בקדוש ברוך הוא ולהתפלל ולבקש ולהתחנן ולהאמין שכל מה שהשם עושה הכל לטובה. ולדעת שקיבלנו עונש בגלל שאנחנו לא בסדר. ואני אנסה לדעתי ודרכיי ולחזק אחרים ובעזרת השם להציל ככה את כלל ישראל ואת כל העולם כולו. זה מה שאני צריך לעשות. וזה שתראה כל היום מה קרה ומה קרה זה מה שיעזור לעולם. זה לא רק שלא יעזור, זה רק יחריב את העולם. כל אחד מאיתנו רבותיי צריך לדעת. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרים, העת יעקב ישוב וטובה, ראובן, שמעון, לוי, יהודה, כולם באחדות, יש הצלחה. ברגע שהם מתו ונגמרה כביכול החיבור הזה, ונהיה ככה, אוי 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 אוי, משה רבנו מה אומר? בזה אני מסיים. שמשה רבנו יוצא אל אחיו, פרשת שבוע הזאת יש נס שאי אפשר תאר, פרעה רודף אחרי משה להרוג אותו, ובסוף הוא מגדל אותו בתוך הבית שלו, המדרוב הזה. אתם מבינים, זה הדבר הכי מצחיק בעולם. הוא מחפש את משה ישראל, הוא זורק את כל התינוקות, גם את התינוקות של מצרים. כל הבן הילוד ההורות השליחו. באותו יום, אמר היום נולד, זרק גם את המצרים לימה. איך תדע, אולי נולד באיזה בית של מצרי. הוא הורג את כולם, אבל אחד הוא מציל. אתם יודעים את מי?
את אותו אחד שהולך לחלע אותו. את משה רבנו, הוא גדל אצלו בבית. משה רבנו, ויהי בימים הרבים ההם, ויגדל משה ויצא אל אחיו. אומר רש"י, מה זה ויגדל? הגדילה הראשונה שנאמרה במשה, זה גדל בגוף. פה ויגדל במעלה, נהיה נסיך. הוא אצל פרעה בבית, הוא יוצא עם בגדי מלכות. וירא איש מצרי מכה, איש עברי מאחיו. הוא אומר לך, שאל למה אתה כרעיך? ויפן כה וחוב וירא כי אין איש, ויך את המצרי ויתמינהו בחון. משה רבנו אומר, למחרת כשהוא רואה שהוא מדבר עם שני העברים האלה, שזה היה זתן ואבירם, אומר להם, למה אתה כרעיך? מה הוא אומר לו? על הורגני אתה אומר כאשר הרגת את המצרי. מה אומר משה? אכן נודע הדבר, ואנוכי לא ידעתי. מה אומר רש"י? אכן נודע הדבר, עכשיו אני מבין למה עם ישראל בשעבוד. רק עכשיו אני מבין שלא מגיע להם גאולה. אני רואה שיש ביניהם מלשינים ומספרי לשון הרע. אני עכשיו מבין למה הם סובלים. מתי תבינו? זה כל כך כואב, וזה כל כך, כל כך, איך קוראים לזה? אקטואלי לימינו. מה קורה? למה אנחנו סובלים כל כך הרבה? למה אתה כרעיך? על אורגני אתה אומר, יש דלטוריה בין ממלשינים, מדברי לשון הרע. אוי, מול משה רבנו, אז עכשיו אני מבין את כל הצרות שלהם. כל הצרות, רבותיי, מחוסר אמונה, ומקנאה ושנאה ותחרות. למה אדם מקנא בחבר שלו, לא מדבר על לשון הרע? כי אין לו אמונה בקדוש ברוך הוא. מי אין לנו אמונה, לא נדבר על אף אחד, ולא נקנא מאף אחד, כי נדע שהכל מאיתו יתברך. אתם יודעים, כתוב, בזה אני מסיים, בתוך עשרת הדיברות הזכרנו אותם היום, אנחנו מתקרבים לזה, שמות וערה בו משלח יתרו, פרשת יתרו, פרשת עשרת הדיברות, מתן תורה. מה כתוב שם בדיברה האחרונה? דיברה האחרונה, לא תחמוד אשת רעיך, לא תחמוד בית רעיך, עבדו, שורו וחמורו, וכל אשר לרעיך. אומר הזוהר הקדוש, אתה יודע למה זאת הדיברה האחרונה? כי הדיברה הקשה יותר מכולם. הכי חמורה, כי מבין האדם מגיע לכל העבירות. כך כותב הזוהר. הלו, איך אפשר לו לחמוד? מה, זה טבעי, כבוד הרב, מה אתה רוצה ממני? מה אני רואה? אני נדלק. אז תביא לך באש. מה זה נדלק? מה העניין איתך? היית שמום, אומר החתם סופר. אומר החתם סופר, כי מדמנה שזה הוא. אומר לך, אתה מסופר, שימו לב, יש קושייה גדולה בפסוק הזה. לא תחמוד אשת רעיך, בית רעיך, שורו, חמורו, שורו, עבדו וחמורו, שורו, עבדו, עמתו וחמורו, וכל אשר לרעיך. שואל לך, אתה מסופר, אם כבר הזכרת שורו, ביתו, אשת רעיך, ביתו, שורו, בשביל אחרי זה צריך להגיד וכל אשר לרעיך. אם אתה אומר כל, אז תגיד מההתחלה, לא תחמוד כל אשר לרעיך. למה הפירוט? ובסוף כל. מוזר, נכון? אתה יודע מה עונה, חתם סופר? אתה רוצה לדעת איך לא לחמוד? אני אגיד לך מה לעשות. אומרת התורה, תראה, יש לה בא חבר שלך, אישה יפה, וואו, בית יפה, יש לו שוברים, יש לו מכוניות, יש לו, וואו, אני רוצה גם! אמר הקדוש ברוך הוא, אח שלי, אתה רוצה מה? גם, אתה רוצה לחלף אותו? בטח! בתנאי אחד, מה? פקיג' דיל, עסקת חבילה, וכל אשר לרעך, יש לו מחלת סוכר, יש לו מחלת מלח, יש לו מחלת דפקת כביסה, יש לו 700 מחלות בר מינן, אסור לו לאכול את זה, אסור לו לעשות את זה. אתה מוכן להחליף איתו גם את המחלות וגם את הצרות של אמא שלו עושה לו ודוד שלו עושה לו וחמיב חונק אותו? אתה מוכן? לא, לא, תודה! סתום את הפה שלך, שב בצד. אומר, חתם סופר, אם אתה רוצה להחליף? עד הסוף. כשאתה תבין שאתה לא מוכן להחליף עם אף אחד, אתה תבין שאתה יכול להיות שמח במה שיש לך. תאמינו לי רבותיי, אף אחד לא רוצה להחליף עם אף אחד את החבילה שלו, תאמינו לי. תאמינו לי כמה שהחבילה שלך גדולה, יבואו לך, אגיד לך, אתה יודע מה, בוא תחליף עם זה. אח שלי, עזוב אותי, נשמה, תהי סדר החבילה שלי, לא יודע איזה מחלות יש בחבילה שלו, לפחות החבילה שלי אני מכיר, עזוב אותי בשקט. השתבח שמו והתענה לעד, תודה לקדוש ברוך הוא על כל מה שהוא נותן, ותודה על מה שייתן. אנחנו צריכים רק להתפלל אליו ולהאמין בו. ובעזרת השם יתברך רבותיי, להתחזק ולחזק, לחזק ולהתחזק. זה צריך להיות השיטה שלנו בבית, מחוץ לבית, לחזק ולהתחזק. לא לחזק ככה, תחזק אחי, תניח תפילין. איך לך הביתה? אתה חייב ביטה, אתה חייב סקילה, אתה חייב הרג, אתה חייב חנק, זה נהיה שר של גיהנום. יאללה, לך הביתה. זה לא הדרך. להאהיב אל האנשים את התורה, להאהיב עליהם, להגיד לו בוא תשמע שיעור תורה אח שלי, בוא כדאי לך, בוא תראה מה זה, בוא תטעם, תעבור, בעולם יהיה איתנו, ישמור לנו את כל עם ישראל בכל מקום שהם בארץ ובעולם כולו, ישמור לנו את החיילים שלנו, בריאים ושלמים, לא תיפול שערה משערות ראש המרצה,
שלח הקדוש ברוך הוא רפואה לכל הפצועים, לכל החולים, שכולם יחזרו לביתם בריאים ושלמים. כל החטופים כולם יחזרו לביתם לחיים טובים ולשלום. נזכה לראות בנחמת ציון בירושלים, ברחמים, בקרוב, אמן כן יהי רצון. עוד פעם רבותיי, הספר החיזוק היומי, החיזוק היומי, כשמו כן הוא. כשמו כן הוא, אתם יודעים, אתמול הראו לי סרטון, כל כך התרגשתי לראות את זה. אתה רואה חייל בבסיס עם החבר'ה, שם בעזה, יושב. רבותיי, הנה הספר, החיזוק היומי של הרב זר, בואו נקרא. והוא קורא להם, פעם ראשונה שהוא עשה את זה. והוא מסביר להם. איזה יופי, בואי נה, תקרא לנו גם מחר, הם צועקים לו. אתם לא מבינים, רבותיי, כמה כוח יש בדברים הללו. כוח, ממש כפשוטו. כל אחד יכול לקחת לחזק ולהתחזק, וגם הספר, כמו שדיברנו בשיעור, גם על מלאכת יוסף, עניין של הלכות שבת, כל כך מפורט, כל כך יפה, כל כך הקדמות, כל כך ביאורים, וציור ליד כל מלאכה ומלאכה כדי להבין אותה לאשורה, וביניהם אתה רואה תמונות של מרן הרב עובדיה, אתה רואה אותם, בא לך רק ללמוד תורה ולהתקדש. אז בעזרת השם יתברך, כל אחד יכול לזכות, וזכות גדולה שלך, זכות של בני המשפחה שלך. טוב, מי זוכה היום בפתיחת ההיכל?